הנה. איך אומרים? למרות הכל... כן, אני יש כאן. כן, תציין לכולם. התקבלה, מיד עם תום הלימודים, התקבלה לפרויקט הקבילות של השב"ס. פרויקט הקבילות, כולכם יודעים מהו, הפרויקט היוקרתי ביותר כמו בצבא. ובמסלול הזה של השבתן היא שבתה בבית מעצר הראשון. במסלול הזה שהייתה אמורה שתוך להתקדם מתפקיד לתפקיד וכמובן להגיע לקצונה, ואכן היא הלכה לקורס קצינים באוקטובר 2010, שכמו שאתם יודעים שבמנו כמעט אף אחד לא חזר. אני דיברתי עם איילה בשעה, פעמיים דיברתי איתה, גם בשעה 2:20 בדרך שלנו מרמלה לכיוון כלא דמון לפנות אסירים. מי שלא יודע, האסון היה שהם יצאו מרמלה לכיוון כלא דמון לפנות אסירים. השפה הייתה מאוד קשה, השפה הייתה מאוד חזקה. בשעה 3:17, הפעם האחרונה שדיברתי איתה, הם היו עם האוטובוס בעלייה לבית אורן, הם ידעו שהשרפה מאוד קשה, היא גם אמרה לי את זה, אבל בכל זאת הם התעקשו, כל החבורה הנהדרת הזו, התעקשו ללכת ולהציל חיים, והם ידעו שהם נכנסים לאש, והם ידעו שזה קשה, והם לא ויתרו. לצערי הרב, מה אתה רוצה מפורסם? סטרגי כבר מפורסם. יופי. זה סיפור עצוב, הבת שלה נפטרה באסון בכרמל, היה שריפה, והבת שלה, כן, תכף אתה תראה את הווידאו, זהו, אתה יכול לעצור. תמשיכו להיות הישגים, תמשיכו להתעשת.